היי, שלום לכולם, בוקר טוב, ברוכים הבאים, מה שלומכם? היום אני שמח להכין מרק עגבניות איטלקי שנידב לי את המתכון ידידי מוטי ברון, ובואו נצא לדרך. אתם יודעים, אני תמיד אוהב להתחיל מדברים שקוצצים, אז אנחנו צריכים בצל אחד גדול, אנחנו קוצצים אותו. טק. פטנט לקיצוץ הבצל, אבל אני לא אשתמש בו כרגע. פשוט חורצים עליו פסים לאור עמוקים כאלה, ואז רק כל שנותר זה פשוט לקצוץ אותו לרוחב ומקבלים את הבצל קצוץ דק. מקווה שזה מובן לכם. אולי בהזדמנות אני אראה את זה באחד הסרטונים. בינתיים אני מתחיל פה לבכות מהבצל הזה. מסתבר שהוא די חריף. אני גם מקלף שלושה גזרים. ולאחר שניקיתי אותם, אני מורד אותם באמצעות מטפייה. נגיד להם רק את הראשים. קילופים, כי אני תמיד אוהב לגמור קודם כל עם הקילופים. צריך לקלוף ולקצץ, אני מקלף ארבע שיני שום וקוצץ אותם דק. בקליק קטן. עת אני לוקח שש עגבניות בשלות ומגרר אותם גם. יש כאלה שהיו מעדיפים להשתמש בעגבניות מרוסקות מקופסה. אני בוחר להקשיב למוטי ולדייק במתכון במקרה הזה, מה גם שיש עכשיו עגבניות טריות, יפות, בשלות, אותם או לא. באתי לגרד את העגבניות, אני מניח גם את זה בצד. עכשיו אני צריך לקצץ פטרוזיליה, לוקח צרור פטרוזיליה. אין לנו את המשטח עבודה. פטרוזיליה, מסיר את הגבעולים. וגם אותו אני קוצץ.
שולח לי בתוך כלי. בהכנת המנה לתוך סיר אני יוצק 4 כפות של שמן זית, מדליק את האש, הבצל שפתחתי קודם, זוכרים? את הגזר שגררתי, ואני מערבב ומטגן עד שהבצל נעשה שקוף. אני לוקח מספר דקות. הבצל נעשה שקוף, אני מוסיף את השום שגם אותו חתכתי קודם. תראו כמה שזה מקל שעושים את זה מראש ומערבבים. גם עלי תימין טרי משניים שלושה גבעולים, כיוון שאין לי אני מוסיף תימין בתבלין ומערבב, חושים היטב עד שמתעלפים מהריח, כלומר עד שהשום עצמו גם כן מתאגן. בואו נחכה להתעלף מהריח. נוסיף את העגבניות שגררתי קודם, בנוסף אני מוסיף 200 גרם רסק עגבניות. אפשר לקחת קופסה כזאת שיש בה 260 ולהוציא את רובה. מה עוד אנחנו מוסיפים? ומים, אנחנו מוסיפים 10 כוסות של מים. אם אתם רוצים לזרז את הבישול אז כדאי שהם יהיו מים רותחים. מערבב את הכל יחד, בואו נראה מה הלאה, מביאים לרתיחה ומורידים לאש נמוכה. בואו נראה ששמנו הכל. אוקיי, אז נביא לרתיחה, נוריד לאש נמוכה ואז נטבל. רק רותח, אני מטבל אותו, אני שם כף של פפריקה מתוקה, אני שם שתי כפות של סוכר, זוכרים את הפטרוזיליה שקצצתי? אני מוסיף אותה גם עכשיו. נוסיף בערך כף קדושה של אורגנו, פלפל שחור חצי כפית, ומלח כפית קדושה. כמובן שטעמים אפשר לשפר מאוחר יותר, אני
מעבד את הכל יחד. נמשיך לבשל ככה במשך כחצי שעה לאחר שאני מעביר לאש נמוכה. חצי שעה אני מוריד את המרק מהגז. ולוקח כעת בלנדר ידני ובזהירות רבה יותר סמיך וגם אחיד. אוקיי, נערבב עוד קצת. לאחר שסיימנו אני לוקח 3/4 כוס אורז, באמת לא מצוין איזה וגם לא משנה, אני מוסיף אותו למרק וחוזר אל הגז ומבשל את המרק, ממשיך לבשל עוד כחצי שעה על אש קטנה. החצי שעה הזאת תרכך לנו את האורז ותעשה אותו מוכן לאכילה. לאחר כחצי שעה של בישול של המרק על אש קטנה, המרק מוכן סמיך, תראו איזה מרקם, האורז התרכך. בואו נראה אותו רק מקרוב גם. הנה אתם יכולים לראות אותו. וכעת כל שנותר לי לעשות זה להודות למוטי ברון על המתכון המצוין. תודה ולהתראות במתכונים הבאים.